חבר הכנסת, השר לשעבר, שר לביטחון פנים, שר המשפטים לשעבר, אמיר אוחנה מהליכוד, שלום, בוקר טוב. שלום ארי, בוקר טוב לך ולמאזינים. טוב, קודם כל מילה שלך על הסיטואציה די הזויה, אפשר לומר שאנחנו נמצאים בה? אנחנו נמצאים בגל טרור, זה לא שלא ידענו כאלה בעבר, אבל יש מה לעשות, יש דברים שצריך לעשות, ולצערי אני לא רואה שהם נעשים. נתחיל מלשטוף את הרחובות בהרבה מאוד כוח, זה הדבר הראשון. הרבה מאוד שוטרים, הרבה מאוד לוחמי מג"ב, אפשר וצריך, ועשינו את זה בשנה שעברה, לגייס את כל פלוגות משמר הגבול במילואים, לגייס את פלוגות מג"ב שנמצאים באיוש, ולהכניס אותם לתוככי הערים, ולהחליף אותם בפלוגות צהליות. אפשר לגייס יחידות מהשבס, שירות בתי הסוהר, יש לו יחידות עילית, יחידת מצדה למשל, אני שיתרתי אותם בצו מיוחד של שר הבט"פ לתקופה קצובה, הפכתי אותם לשוטרים באותה תקופה שהיינו זקוקים לזאת. אני רוצה להזכיר לך, אז בשנה שעברה נרצחו שני אזרחים ישראלים. אני מוכרח לומר לך, חבר הכנסת אוחנה, שאני, זה בעיניי זה מעשה שלא יעשה, ההשוואה של כמה נרצחו, כי אתה יודע מה, אם אנחנו רוצים להשוות, אז צריכים להשוות אירועי טרור. אני עושה את זה. לא, אבל אפשר להשוות אירועי טרור, אי אפשר להשוות את התוצאות. ארי, אתה אל תעשה את זה, אני אעשה את זה. כשנרצחו שני אזרחים ישראלים, עשינו זאת. בשבוע החולף נרצחו 11 אזרחים ישראלים. כי לצערנו הרב, המחבלים הפעם הצליחו יותר ממה שהצליחו בעבר, אני אומר לך, חבר הכנסת אוחנה, אבל... ואתה לא רואה אפילו רסיס. ארי, התוצאות של המעשים, של המחבלים, של הפיגועים, בהחלט יש להם השלכות גם על הפעולות שלנו. בוודאי שיש להם השלכות, אני אומר, אבל שרוצים להשוות איזה גל טרור חמור יותר... ואני עושה זאת. הבנתי, אוקיי, טוב, עכשיו תראה, אבל כשאנחנו מסתכלים בסופו של דבר על ה... אבל אני רק התחלתי לענות לך, הרי, והתפרצת. אוקיי. זה דבר אחד, לשטוף את הרחובות בהרבה מאוד כוח, לאפשר לאזרחים להגן על עצמם, לתת יותר רישיונות נשק, בצורה אינטנסיבית, לעבות את מערך פקידי הרישוי, שיאפשרו לאזרחים להתחמש, משום שאזרח נושא נשק ומכפיל כוח בידי רשויות הביטחון, הם בדרך כלל הראשונים שמגיעים לזירה, אבל הם לא יכולים לסכל אירוע עם גיטרה, נונצ'קו, מוט, סלפי, מטריה, מגש פיצה, כל אלה דברים שראינו בשנים האחרונות, אלא עם אקדח להגנה עצמית. הדבר הנוסף הוא כמובן לטפל בנגעי הטרור הללו. כל מי שמעורב בפיגוע, כל מי שסייע, כל מי שידע, יש שורה של צעדים, החל משלילת אזרחות, הריסת הבית, דברים שצריך לעשות כדי להרתיע. וכמובן, זה בפן המיידי, וכמובן, מהו הגורם לטרור הזה? אז הגורם לטרור כבר איתנו 100 שנה, זה הטרור האסלאמי שמבקש להשמיד אותנו, לחסל אותנו, להרחיק אותנו חזרה לארצות המוצא שכל אחד הגיע ממנה. אבל כאשר מתרפסים בפני הטרור, מפגינים חולשה בפני הטרור, וזה מה שהממשלה הזו עושה, עם העלייה לרגל לאבו מאזן, ואתה רואה את השרים של הממשלה עושים זאת, עם האמירה של שר בממשלה שתפקידו להחיות את הסכמי אוסלו, אמר איסאווי פרג', השר בממשלה, עם הפסגות שלום האלה, זה בדיוק מה שמזמין את הטרור. אבל כשאני רואה חבר כנסת אוחנה את ההחלטות של קבינט המדיני ביטחוני אתמול בערב, אז הוחלט על שלילת היתרי עבודה במעגלים קרובים של המחבלים, הוחלט לקדם הריסות בתים, להעניק תוספת של מאות תקנים למשטרה, בדיוק הדברים שאתה מדבר עליהם, אז זה רושם שכן... הנושא של שלילת היתרי עבודה זו בטיחה. מי שיעשה סיור לאורך קו התפר, ימצא כמה קל להיכנס, לכן האשליה הזו שאם אנחנו שואלים את הרי עבודה, אנחנו מצמצמים את מעגל הנכנסים, אין לנו מה להתבסס. בוודאי, כשמדובר בטרוריסטים שממילא לא נכנסים בדרך כלל דרך המעברים, אין ערך המפגר. לא, מדובר על המעגלים הקרובים של המחבלים, בניסיון להרתעה או מנה. אבל זה לא רלוונטי, כי אתה הולך ועובר מעבר לגדר, בלי פיקוח, בלי רישיון, בלי היתר. אין ערך המפגר שעשה את הפיגוע בבני ברק, זה המחבל הזה, שעה כאן שלא כחוק. אז הם לא מחפשים את היתר החוקי, את הרישיון שאותו הממשלה מבקש לצמצם כדי להיכנס לך. אוקיי, עכשיו על הצעדים האלה, על הצעדים האלה שאתה מדבר עליהם, של הצעדים... אגב, איבוי, דיברת גם על איבוי הכוחות, זה דבר שיקח הרבה מאוד זמן לגייס שוטרים וכו'. אנחנו מדברים על גיוס מיידי של פלוגות מילואים, זה ההבדל הגדול. הצעדים שאתה מדבר עליהם אלה צעדי מן הביטחוניים כמובן שצריכים להעשות, אבל עושה רושם שה...
הברירת מחדל שלכם, של, של, של הליכוד לצורך העניין, כתגובה למצב הביטחוני, הוא דווקא בזירה הפוליטית, ביום שלישי בלילה מתכנסת פגישה דחופה במשכן הכנסת שלך, מרכז האופוזיציה יריב לוין, חבר הכנסת קרי וראש האופוזיציה, ראש הממשלה לשעבר נתניהו. את חושב שזו העת, זה הדבר שצריכים לעשות באופן מיידי כשאנחנו נתקלים באירוע טרור כזה? שזו העת? שזו העת מה? להיפגש ולדון על ביטחון ישראל? ולדון על מה אפשר לעשות כדי לשפר את הביטחון של אזרחי ישראל? לכם, אני לא יודע איך לספר לך את זה, אבל לכם כרגע אין את הכלים. עוד מה תגידי, אתם אנשים פוליטיים, אתם עושים פגישה פוליטית? לא, אני לא אגיד לך שאתם אנשים פוליטיים, כי זה ברור שאתם אנשים פוליטיים, אבל יכול להיות שבברירת מחדל צריכה להיות קודם כל גיבוי למערכת הביטחון ולממשלה, ולאחר מכן, אתה יודע, אפשר גם לדון בדברים הפוליטיים. אתה שמעת אך ורק גיבוי למערכת הביטחון ולפעולות הביטחוניות שהממשלה, ושיותר נכון ארגוני הביטחון וגופי הביטחון עושים, ויחד עם זאת אנחנו חושבים שהממשלה יכולה לעשות יותר. שמעת ממני כרגע מה, ואני לא רואה את הדברים האלה נעשים. ובוודאי שהם צריכים לעשות, והקריאה שלנו היא לממשלת ישראל לעשות את כל מה שנדרש, חלק מהדברים פירטתי כאן כרגע, כדי להשיב את הביטחון לאזרחי ישראל. ואני חושב שבהרכב הנוכחי שלה, ממשלת ישראל לא מסוגלת לעשות את הדברים הללו. ולכן צריך להפיל אותה ולהחליף אותה כמה שיותר מהר. בעת הזו? זה הדבר הנכון כרגע לעשות? להפיל את הממשלה? אתה תשמע ממני אך ורק שצריך להפיל את הממשלה כמה שיותר מהר, למען ביטחון אזרחי ישראל, ולמען שלומם של אזרחי ישראל. כן, זה הדבר הכי חשוב, נכון, אמת. כרגע בעיצומה של גל טרור, אתה אומר הדבר הכי חשוב זה להפיל את הממשלה. עוד תחזור על זה עוד שבע פעמים. לא, לא עוד שבע פעמים, רק רציתי לוודא שזה מה שאתה אומר. וצריך להפיל את הממשלה הרעה הזו, כי היא לא יודעת להיאבק בטרור. והטרור לצערי ולהערכתי מצוי רק בתחילתו, אתה יודע למה? כי חודש הרמדאן עוד לא נכנס, ואנחנו כבר חווים את מה שחווינו. הבנתי, טוב. כשהוא ייכנס מה יהיה? טוב, אחת הטענות שאני לא רוצה להיכנס אם הן צודקות או לא צודקות, אבל שלכם, של אנשי הליכוד ובכלל של מחנה הימין, הוא שכל ממשלה שתלויה בקולות של רע"מ, שרע"מ היא חלק ממנה, לא תוכל לעולם להילחם בטרור. עכשיו, אתה יודע, שוב, אנחנו ניכנס פה לוויכוח אינסופי, האם הליכוד הציע או לא הציע לרע"מ להיות חלק מהממשלה. לא אבל... צריך להיכנס לוויכוח... לא, אני אומר, לא ניכנס. אני אומר, לא ניכנס לוויכוח הזה, כי הוא אינסופי ואין טעם לקיים אותו, אבל... הוא סופי, אתה יודע איך אני יודע שהוא סופי? נו. כששמעתי את מנסור עבאס בקולו אצל רינה מצליח, כן, אתה יודע, רינה אוהבת להפגיש את האורחים שנכנסים, האורחים שיוצאים, ובדיוק הייתה מירי רגב. והיא אמרה למנסור עבאס, ממשלת שמאל, ממשלת שמאל וכו'. ואז הוא אמר לה את הדבר הבא, שים לב לציטוט, כן? מי שהזמין אותי ללשכתו היה ראש הממשלה הקודם נתניהו, כדי לדון על איך אפשר לקדם יוזמה מסוימת בכנסת. וכך מבחינתי נסתם הגולל על הוויכוח, אם הוצע לו להצטרף לקואליציה או לא. והתשובה היא לא. הוצע לו לקדם את החוק לבחירה ישירה לראשות ממשלה, וזה דבר שאגב היה מונע בחירות כלליות חמישיות, ומאפשר הקמת ממשלה שרוב העם חפץ בה. טוב, אז... ומי שסתם את הגולל על הוויכוח הזה, זה מנסור עבאס, לא אבל אחר. אבל גם אתם בעצמכם הודיתם שבעבר, לכל הפחות, שמה שהוצע לרע"מ היה לפחות לתמוך מבחוץ בממשלת מיעוט. לתמוך בחוק לבחירה ישירה לראשות ממשלה. זה היה מונע בחירות כלליות חמישיות, והיה בהכרח גם משקף נכון יותר את הרצון של רוב אזרחי ישראל, ולא ראש ממשלה מגוחך עם 6 מנדטים, 5% תמיכה ציבורית, שזה מה שיש לו בפועל, בסקרים עוד פחות. שזה דבר שאיננו... אתה יודע מי אמר את זה שהוא לא דמוקרטי ושהוא לא לגיטימי? נפתלי בנט. טוב, נפתלי בנט אמר הרבה מאוד דברים שאם נעמת אותם ממה שהוא עושה היום, אנחנו לא נצא ראש מהדבר הזה. טוב, אתה כמובן היית בשר לביטחון פנים בעבר, מה אתה חושב על העלייה של חבר הכנסת בן גביר הבוקר להר הבית? אני גם בזמנו, כשהיו מי שניסו להאשים את בן גביר בהצתה ופרובוקציות וכולי, אמרתי, אני מאשים את מי שמרים נשק, את מי שמרים אבן, את מי שפועל באלימות, ואת מי שמסית לאלימות. בן גביר למיטב ידיעתי לא עשה אף אחד מאלה. הזכות של יהודי לעלות למקום הקדוש ביותר לעם היהודי, אין ספק, איננה מוטלת בספק. אני עצמי עליתי לא מעט להר הבית, ובעזרת השם עוד אעלה בעתיד, ולכן אני מברך עליה, ולא
חושב שהיא מגונה כמו שיש גורמים בשמאל. אתה יודע, אחד השיעורים הראשונים, כשלמדתי נהיגה בזמנו, המורה נהיגה שלי אמר לי, בכביש אל תהיה צודק, תהיה חכם. אני חושב שההקבלה היא ברורה למקרה הזה. לא, הפוך. המקרה הזה הוא גם צודק וגם חכם. אתה חושב שבעת הזו הדבר החכם... על צודק אנחנו מסכימים, נכון? על צודק אנחנו מסכימים, אין ספק, אין ספק. אז בואו נדבר על חכם. האם חכם להיכנע ולהוריד ראש בפני הטרור? הרי מה הסיבה היחידה שאתה אומר אולי חכם שהוא לא יעלה כרגע? בגלל שאנחנו נמצבים, שנייה, בגלל שאנחנו נמצבים מול ארגונים מתועבים, מסועבים, צמאי דם, חיות טרף, אז השאלה היא האם בעת הזו, כשאנחנו... אז נוריד את הראש בפני. אני לא ביקשתי להוריד את הראש, אני לא ביקשתי לעשות... זה מה שאתה מבקש. להגיד לאיתמר בן גביר או לכל יהודי שהוא, אתה לא יכול לעלות להר הבית בגלל הגורמים... אני לא אמרתי לכל יהודי שהוא, לא, אל תכניס לי מילים לפה. חבר הכנסת אוחנה, אנחנו יודעים בדיוק מה איתמר בן גביר מסמל, אנחנו יודעים בדיוק שהיהודים עולים כל העת להר הבית, וזה בכלל לא נושא לדיון. עזוב רגע את הוויכוח ההלכתי, אם מותר או לא מותר, אני כמובן לא נכנס לזה. אני אומר, גם אלה שסוברים שמותר, כן, נכון, גם אני לא. ולכן אני אומר, אלה סוברים שמותר עולים לפי הזה, וזה לא הדיון כרגע. הדיון כרגע הוא על בן גביר, וכולנו זוכרים מה קרה כששרון עלה להר הבית, וכולנו זוכרים מה קרה במקרים שבהם אנחנו יודעים מראש שיש נושא שהוא מועד לפורנות. אז השאלה היא, האם הדבר הנכון, אז זה שהוא צודק, אנחנו כולנו מסכימים, השאלה היא, האם הדבר הנכון בעת הזו, זה לתקוע אצבע בעין ולהגיד, כן, מותר לי לתקוע לך אצבע בעין. אז התשובה היא שזה גם צודק וגם חכם, משום שהדבר הלא חכם לעשות, ואת זה עושה ממשלת ישראל במקרים אחרים, זה להראות חולשה מול הטרור, כן? חולשה מול האלימות, וזהים ארגוני הטרור, ונכנסים בפתח הזה. אני חושב שזה לא חכם ולא נכון, ולכן ההחלטה שהוא יוכל לעלות להרבית היא החלטה גם חכמה וגם צודקת. טוב, לסיום, אני רק רוצה לחזור איתך לנושא הפוליטי. היו קריאות מצד המחנה הלאומי שאולי זה הזמן להקמת ממשלת חירום לאומית. אתה חושב שיש, עזוב רגע את ההיתכנות, יש בכלל אידיאל כזה? יש רצון כזה מצדכם? תראה, כל ממשלה שההרכב שלה כולל את המחנה הלאומי ואיננו כולל את הגורמים האנטי-ציוניים והאיסלאמיסטיים, הוא בעיניי טוב יותר. אתה בצדק אמרת, עזוב כרגע את ההיתכנות וכולי, כי אני לא יודע להרחיב בנושא של ההיתכנות, אבל בוודאי הוא טוב יותר למדינת ישראל, טוב יותר לאזרחי ישראל, ובעיקר בעת הזו טוב לביטחון ישראל. זאת אומרת שאם יש לכם כרגע את ההזדמנות, נניח להוציא את רעה מהמשוואה ולהקים ממשלה יחד עם ימינה ויתר המפלגות הציוניות. לא, בכוונה אמרתי הגורמים האנטי-ציונים, כי גם מרץ ואפילו שוליים של מפלגת העבודה הם בעיניי כרגע בעת הזאת אנטי-ציוניים. אז אני לא אומר רק רעם, אבל כמובן ממשלה בראשות המחנה הלאומי, בראשות ראש הליכוד בנימין נתניהו, עם כל הניסיון שהוא מביא אותו, כולל אגב במאבק בטרור, היא בעיניי טובה יותר מהממשלה הנוכחית. טוב, חבר הכנסת אוחנה, שר המשפטים, שר לביטחון פנים לשעבר, תודה רבה לך שהיית איתנו, נאחל לימים שקטים יותר. אמן ואמן, תודה לך ארי ותודה למאזינים. פרסומות.